צריך לצאת מההגדרות, שאתה יכול להתעניין גם לזה וגם לזה. אם לא היה מעניין אותי לשחק עם אומות, לא הייתי מדבר איתך בכלל. כי בתכלס, מה זה שונה? תאמין מה זה שונה? זה בובה יותר משוכלל. זה משנה. זה משנה. אתה באמת חושב שאתה יותר משוכלל? יש הכל, אני בא להגיד, יש את הצד שלי, תשחק, יש את הצד הזה. אז מה שאני כאילו מבין לך בפרקטי, סתם, באים הכל מסוימים ואיבה, בוא תראה ואיבה. כן. אתה צריך למצוא, אתה צריך לקחת את הטוב שיש בכל דבר. מה זאת אומרת? תבדוק, למה אני לא רוצה לראות ערוץ סביבה? למה? כי? כי מה? כי אני נאחז במשהו. עשיתי את היום עכשיו. אני אגיד לך מה אתם עשיתי היום, שזה משהו דומה. קמתי בבוקר. רגע, רגע, לא, בוא נדבר עוד פעם על סביבה. בוא נתעסק את זה, תקשיב. נגיד שאתה רוצה לראות ערוץ, נגיד שמישהו שם לך ערוץ סביבה. נגיד. עכשיו, למה אתה לא רוצה לראות ערוץ סביבה? כי יש משהו שאתה שונא בזה, כי זה... אתה לא מסוגל להכיל בזה משהו. אתה לא מסוגל ליהנות מזה. אני חושב שאני לא רוצה. תנסה ליהנות מזה. תנסה למצוא מה מעניין בזה. ואני אומר לך שאם תמצא מה מעניין בזה, אתה תמצא מה מעניין בכל דבר, ואז שום דבר לא מעניין אותך, ואז הכל יעניין אותך באותו מידה. ואחר כך יהיה לך גם וגם. יהיה לך אנשים מעניינים ביותר. כן, מה רצית להגיד? לגבי התוכניות האלה, אני גם כן, אני תוכניות שלי מזלזל בהן הרבה... מה החלטו, תוכל מולד וזה. ואם הזמן עם התהליך וזה, כאילו... אני בא אלי נקי, אני מאוד נהנה. אני גם... כל הציניות, כאילו ציניות, כאילו קילפתי את הדברים על החד נסע. כן, אבל מה יקרה לך כשתגיע לקצה? שום דבר לא יעניין אותך. למה? כי אתה אומר שעכשיו התחלת להתעניין ביותר דברים, ביותר תוכניות, ביותר זה רגע, אבל נגיד שזה, אתה אומר איזה כיף, אני מתעניין ביותר דברים. אבל זה יבוא למצב, אבל אתה בסוף תגיע למצב, שכל דבר בעולם יעניין אותך באופן אינסופי. עכשיו, כשכל דבר יעניין אותך, אז תגיד, עזוב, זה כבר לא בא לי לעשות את זה, לא בא לי לעשות את זה, למה יש לי את זה פה? למה שאני, כאילו, זה לא מעניין אותי, כי יש... אבל זה טוב. נכון, זה לא דבר לי פה, אם אתה נכנס יותר לעצמך... אבל מצד שני, זה טוב, כאילו, אתה אומר, למה אני צריך לחפש אוכל שם, יש לי אוכל פה? נכון. לא הבנתי. אני הבנתי. אני אסביר. אתה היום מתחיל להתעניין ביותר דברים, נכון? יחסית. לא. לא, אתה שואל, לפני כמה דקות אמרת שפעם זה לא עניין אותך, אבל זה מעניין אותך. פעמתי יותר כאילו ציני לגבי הדברים האלה. בסדר, היום אתה מצליח להתבונן בהם, לקבל מהם. שיבה פחות עם ציפות, פחות עם שיפור. אני אסביר לך מה הצרה. פעם אתה נתפתח רוחנית, היית מתפתח רק כשהיית קורא ספר רוחניות. אז קצב ההתפתחות שלך היה מסוים, X. היום אתה לומד מכל דבר. אתה הגדלת את כמות הדברים שאתה לומד פי 10. מה זה אומר? שקצב ההתפתחות שלך גדל פי 10. לא בכלל. נניח. יותר מפי אסע. לא, בהתחלה, אם כמו סתם הוא כמו שקרה לו, זה היה לו שינוי אחד, אז הוא גבי קפיצה. כמה שינויים הקטנים יותר. לא, אני מסכים, אני לא משנה. זה לא באותו בום, הלוואי זה היה ככה. הייתי צריך להיות עוד איך. אני מדבר בעיקרון, איפה היית צריך להיות? פה. לא נכון, הייתי צריך להיות שם. תקשיב, מה שקורה אצלך זה שהיום... לא, שם. מה שקורה אצלך זה שעכשיו אתה מתחיל ללמוד מהרבה דברים. אבל מה שזה אומר שהקומת הלמידה שלך גדלה. אבל ברגע שהקומת הלמידה שלך גדלה, זה אומר שאתה גם מהר יותר תגיע לסוף, אז תמצא את הכל. אתה מבין מה אני אומר? מה אמרתי? אנחנו משקיעים שהקומת הלמידה גדלה? כשאתה אומר קומת הלמידה, מה אתה מתכוון? אולי זה לא... ההתפתחות הרוחנית שלך, פעם, לפני חצי שנה, שנה, הייתה מגיעה רק מלימודים מאוד ספציפיים. אוקיי. היום אתה מכל דבר אתה לומד, אתה לומד וזה לומד וזה לומד. מה זה אומר שאתה לומד פי 100? אתה לומד יותר מדברים. זה אומר שאתה מהר יותר תגיע לסוף. ומה יקרה כשתגיע לסוף? שום דבר לא יעניין אותך. מה זה בולה? אתה מבין מה אני אומר לך? כן. מה? הבנתי, כי ברגע שאתה מחלק את זה למקטעים ספציפיים, אז לוקח לך יותר זמן. אבל אם אתה לומד, הלמידה שלך היא יותר טובה, אבל בולה נגיע יותר טובה. אני רוצה להסביר לך משהו, אתה חייב להתרכז. ומה זה אומר? מה זה אומר? שבסוף שזה לא עניין אותך, כי אז אתה יכול... אני לא יודע אבל איך הגעתי לזה. זהו, אני רוצה שתרכז טוב טוב. מה זה כל עניין? הסיבה שהיום דברים מעניינים אותך, בין אם זה דברים של רוחניות ובין אם זה דברים של גשמיות, זה בגלל שיש לך חיסרון של מידע, של הבנה. בסדר? אתה, יש לך הבנה חסרה, יש משהו שאתה לא מבין.
במציאות, לא יודע, ובזכות זה שאתה לא יודע ולא מבין, בזכות זה יש דברים שמעניינים אותך, כי מספקים לך את הרצון לדעת. עכשיו, פעם היית יכול לקבל את המידע הזה רק דרך ספרי רוחניות. אני לא יודע, היום אתה יכול לקבל את המידע הזה מכל דבר. אני יודע מה שאתה... מה שאומר שאתה תקבל את... מה? אני לא דיברתי על זה, דיברתי על ליהנות מזה, לא להבין מזה. אתה לא מבין שזה אותו דבר? אוקיי. יש לך חיסרון של... למה אתה נהנה מזה? כי זה מילא אותך במשהו, נכון? לא, פשוט אני... אני מניח שזה מילא אותי, כן, אבל... תקשיב. אבל אני בא לי לפחות עם קליפות, פחות יותר להתבונן, פחות עם פילטרים, הרבה יותר צעיר לזה, לא יודע איך להגיד. תקשיב. ואולי עם אחד גם תבין את מה שאני אומר. תקשיב. כשאתה רואה כוכב נולד נגיד, בסדר? יש שני סוגי הנאה. יש הנאה עם שכל, ויש הנאה בלי שכל. עכשיו, אם אתה נהנה בלי שכל, מה זאת אומרת ליהנות בלי שכל? ליהנות בלי שכל הכוונה, אני נהנה בגלל שאין לי שום רצון. אבל אז, רגע, אני לא... שנייה, אני מסביר לך, מספר לך. יש בקטלוג אופציה ליהנות, יש אופציה ליהנות בלי שכל. למה טוב לך? כי אני לא רוצה שום דבר. אבל אז זה לא משנה, תחליף ערוץ, תוסיף ערוץ, זה תמיד טוב לי. עכשיו, אם אתה בסקאלה הזאת, זה לא ימאס לך. אבל כשאתה רואה כוכב נולד או משהו, ואתה נהנה, אתה נהנה מהשכל של המפעיל שם. אתה לא נהנה בלי שכל, אתה נהנה עם שכל. אבל אז זה אומר שגם כל פעם, ועכשיו, מה זה אומר? שגם כל פעם צריך גם להעלות את הריגוש של השכל. עכשיו, בוא נניח שאתה כל פעם רואה כוכב נולד, אבל הריגוש של השכל עולה, כי אתה מתבונן עליו אחרת. אבל יש לימיט. בסוף אתה תגיע למצב שזהו, הבנתי את כל העולם הזה, הבנתי איך זה עובד. לא, אני לא יכול, אני לא יכול יותר לקבל מהעולם, כאילו, מה, ומה זה לא יכול לקבל יותר שום דבר, כאילו, זה לא, זה לא מחדש, שום דבר לא מחדש לך. מה, זה אפשר להגיע לדבר כזה? אבל זה לא מחדש לי. לא, כאילו, זה מעבר לשאלה, כאילו, זה לא נתפס לי בהיגיון אפילו. ומה אז קורה? אפילו בהיגיון. לא, כאילו, איך זה? ומה אז קורה? איך אפשר? רגע, אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב ממני, אני מסביר לך. פעם עניין אותי דברים מסוימים, ואחר כך פתאום קלטתי שהכל זה אותו דבר. לא כל אותו דבר במובן הרחב, במובן היותר שושי. ואז הייתי לומד מכל דבר. מה שרבי נחמן אמרתי, לומד מכל דבר, כל דבר לומד. יושב כל דבר שאני רואה, אני לומד ממנו. כל דבר. לא משנה מה לומד. אבל שזה, אתה אומר, נפתח לך עולם חדש, הכל מעניין אותך. מה שאתה רוצה לומד. זה מכל תחום. אבל אז, אתה מתחיל להיכנס לעומק, לעומק, ויש לך מלא צורות, מלא צורות קופצות. אז אתה מגיע למצב שאתה אומר, רגע, כבר הבנתי את הפואנטה, עכשיו אני צריך פואנטה יותר עמוקה, עכשיו אני כבר, כדי להפיק לימוד חדש, זה כבר, אני צריך כאילו, מה שהוא אמר קודם, דבר, כן, צריך כאילו איזו תובנה הרבה יותר חזקה, שאני לא יכול להגיע אליה מאוד צפייה. כאילו, עכשיו צריך עוד יותר להתעמק. נגיד שראית כדורגל משחק, הבנת ממנו משהו, עכשיו נגיד תראות עוד פעם, אתה יכול להבין עוד משהו, אבל בסוף אתה תגיד, כדי שאני אוכל ללמוד מזה עוד משהו, אני צריך להתעמק בזה עוד יותר. עוד יותר להתעמק, בכל מהלך, בכל פרט, בכל משמעות, להצליב מידע, לחבר, אתה מבין? גם בסוף, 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 אתה תגיע לקצה, שבו אתה תגיע לאחד. אתה תגיע לשורש של ההבנות. אתה כאילו תקלוט את הדבר. עכשיו, בעיה שתקלוט אותו, כאילו תגיע לקצה, אז נעלמת. נעלמת. עכשיו חזרת אלינו לפה, עכשיו, אז מצד אחד, כבר שום דבר לא מעניין אותך, כי כבר הגעת. אם תמצא את החיפוש, אז כבר לא יעניין אותך יותר, לא יעניין אותך לאכול, לא יעניין אותך לראות טלוויזיה, לא יעניין אותך שום סרט, שום תוכנית, שום הרצאה, שום דבר לא יעניין אותך. שום כלום. אבל זה גם הפוך. אבל מצד, רגע, חכה, קודם כל שום דבר לא יעניין אותך. עכשיו, ואם שום דבר לא מעניין אותך, אז זה אומר שאתה גם לא נאחז בשום דבר. יש לך את הבונוס, שאם שום דבר לא מעניין אותי, אז אני לא נאחז, לא אכפת לי, תעשה ככה, תעשה ככה, זה לא מעניין אותי בכל מקרה. לא נותן לי שום דבר מה שאתה רוצה. אפשר לחדד פה משהו שאתה אומר, כמו שאני שני... נגעתי, זה לא שאתה בדיכאון וזה לא מעניין אותך. לא, ואתה, ואתה לא מעניין אותך וזה אתה בדיכאון. אתה בדיכאון וזה שזה לא מעניין אותך. נדעתי שזה. אבל מצד שני, למזלך, הטוב או הרע, תסתכל טוב טוב, אני אסביר עוד פעם. כשאתה נעלם לאחדות, אין שום שאלה. חזרת לפה. עכשיו, מהצד שיש לך רשימו, אז אתה כבר באחדות, אז העולם לא מעניין אותך, כי יש לך כבר הכל. אם יש לך הכל, זה לא מעניין אותך. רגע. משהו קטן, לא... ברור, אבל מהצד שאין לך את הרשימו, אז הכל מעניין אותך.
אתה מבין? מבינים? סביר? אתה מרגיש שאני פה מוגבל. סתכל, סתכל. סתכל, מה שהסברנו פעם, תראה. אתה, פה הנפרדות, פה האחדות. עכשיו אתה התלפחת לאחדות. עכשיו, כשהתודעה שלך מסתכלת על האחדות, אין שאלה, תשובה. עכשיו, חזרת לפה. עכשיו, כשאתה מסתכל לפה, יש לך את הרשימו של האחדות. עכשיו, מהצד שיש לך רשימו של האחדות, אתה כבר יודע שהכל אחד. אז זה לא מעניין העולם. אתה כאילו, אתה אומר, אני כבר יודע שזה אחד, מה אחד יש לי? החידוש הכי גדול בעולם הוא שזה אחד. לא, פה יש כאלה חידוש. רגע, תעצור. קודם כל, שום דבר כבר לא מעניין אותך יותר, כי אי אפשר להוסיף לך. שאם אני באחד, כן. עכשיו, החידוש זה הנפרדות, שאני יכול ליהנות מה... אין חידוש. הגעת לאחד, אין חידוש. אם הבנת את האחד, סיימת, זהו. עכשיו חזרת, זה כבר אחרי שאתה סבר. כאילו, אני כבר סבר, מה תיתן לי? יש לי הכל, מה תיתן לי? זה כמו שאתה אלוהים, תקשיב, כשאתה פה יש לך הכל, אתה פה, אין לך חיסרון. חזרת לפה, אבל אתה ברשימו של חוויה שלא חסר לך שום דבר. אז אם אני פה, בחוויה של הרשימו של לא חסר לי שום דבר, אז אם לא חסר לי שום דבר, מה העניין אותי? אין לי חיסרון. לא, מה העניין אותי? אין לך שום דבר כזאת. רגע. אז צריך להתחיל לשקר עכשיו? לא, רגע, חכה, שום, אז עכשיו, מהצד... נכון, אתה צודק. מצד מסוים, גם לא חסר לי שום דבר, אז גם לא אכפת לי שזה מעניין אותי. אבל זה לא נכון, כי פה אתה מעורבב עם שכל ועם רשימו של האין שכל. רגע. אתה פה עם שכל, כשאתה פה, אתה גם עם השכל וגם עם הרשימו של האין שכל. כשאתה פה, אתה גם עושה? עכשיו, מהצד שאתה מבין שזה אחד, זה לא מעניין אותך. עכשיו, ולמה אתה מחפש עם משהו העניין אותך? כי יש לך שכל. אבל מה שקורה... זה שגם יש לך את הצד של השכל שאין אותה רשימו. ואז כל דבר מעניין אותך. למה כל דבר מעניין אותך יותר מפעם? כי פעם לא ידעת מה מעניין בהרבה דברים. היום אתה רואה בשנייה אחת את האחד שבהם. את הקשר, את הלינק. אתה הבנת ברבי? כי לפני שהגעת להיפוך, לפני שהתהפכת... לא, בסוף שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אז זה כל אחד גם בעוצמות. כל מה שאני מסביר עכשיו הוא נכון לגבי כולם, רק במינון יותר נמוך. מה זה אותם? כשאתה רואה אחד שבאים... תקשיב, יש בעולם דבר אחד שמעניין. אחד. שזה הבנת האחדות. שזה השורש של כל ההנאות, כל השמחה שיש בעולם. מצד שני, גם יש דבר אחד בעולם שמשעמם. מה, הוא גם הבנת האחדות. כי אם הבנת אותו, אז סיימת. שום דבר לא מעניין. מה שבאת, זה כמו חידות קטן? אז אתה גם מתקדם וגם לא מתקדם. עכשיו, מדברים על האחדות, שאתה כאילו באחדות. כאילו, אם הגעת, כי נכון, הגעת או שיש בזה עוד עומקים ועוד גדול, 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 גדול? כאילו אם הגעת. מה ששאלת עכשיו, זה בדיוק מה שאני מסביר עכשיו. שאלת את השאלה הנכונה, בדיוק מה שזה. כמו בים, אתה בים, ואתה צולל. עכשיו, אתה יכול לצולל יותר עמוק.